אנחנו ממשיכים בעולם, עדיין מרימה את ראשה האנטישמיות גם ב-2020. גם השנה נרשמה עלייה במקרי האנטישמיות באירופה ובארצות הברית, וגם התפשטות נגיף הקורונה ברחבי העולם היווה סוג של זרז למקרים אנטישמיים ותקריות אנטישמיות רבות. נמצאת איתנו עכשיו קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה בישראל. שלום. שלום ליטל. כן, אז כל כך הרבה שנים אחרי השואה, ונראה שכנראה שהאנטישמיות הזו פשוט לעולם לא תימחה מן העולם. למרבה הצער, לא רק שאנחנו רואים שהיא לא נמחקת, אלא בכל אירוע, אירוע עולמי גלובלי שקורה, בעצם היא מרימה את ראשה, ואנחנו רואים זוויות חדשות. אני רוצה להגיד שמה שאנחנו רואים כרגע בתקופת הקורונה, כן, הדבר הזה הוא לא דבר שאנחנו ראינו, האשמה של יהודים במגפות, גם בעבר, גם מהעת החדשה וגם בימי הביניים, האשמת יהודים בהפצת מחלות זה דבר שאנחנו מכירים. יחד עם זה עכשיו בתקופת הקורונה, האשמות האלה נארזות מחדש ומוגשות בעיקר לקהל העולמי, שרוב רובו נמצא היום מול מצחים, משום שאנחנו לא ברחובות, וזה מה שקורה בכל רחבי העולם. לכן החשיפה של תיאוריות הקונספירציה כלפי יהודים היום רחבה הרבה יותר, והדבר הזה באמת מהווה סכנה. אם אנחנו מסתכלים אל היום שאחרי, היום שאחרי משבר הקורונה, כשאנחנו נתחיל לחזור לשגרה ולרחובות, והסכנה היא שהדברים הללו, המילים הללו, יתורגמו למעשים גם נגד מוסדות יהודיים וגם נגד אינדיבידואלים ברחבי העולם. אז איך באמת הקהילות היהודיות בעולם מתמודדות עם התופעה הזו? כי ראינו עלייה במקרי אנטישמיות לפני הקורונה, אחרי הקורונה, השנה הקטלנית ביותר ליהודי ארצות הברית, גם מקרי אנטישמיות באירופה גואים. איך הקהילות היהודיות מתמודדות עם זה? קודם כל, נכון, אמרת, אנחנו אחרי שנתיים מאוד מאוד קשות בנושא, בהיבט של אנטישמיות, אחרי הטבח בפיטסבורג והטבח בפאווי וכניסה לבית הכנסת בהלה, ואנחנו מבינים שיש פה שני דברים מרכזיים. אחד זה עלייה במסוכנות של האנטישמיות ובעצימות שלה, וכמובן תקיפה של מוסדות דת שמעמידה בסימן שלה מאוד מאוד גדול את הביטחון של אנשים שניגשים למוסדות דת, וזה נכון גם ליהודים, ואגב נכון גם ללא יהודים. ראינו את הטבח בקרייסטצ'רץ' ניו זילנד. על כל זה הגיעו חודשים מאוד מאוד קשים בסוף 2019, שבהם ראינו מה שקרה במונסי ובג'רזי סיטי, ואנשים שיש להם חזות יהודית הפכו להיות מטרה מאוד רצינית. ואז הגיעה הקורונה, ואני חייבת לומר שצריך לדעת שהקורונה הקטה מאוד מאוד קשה בקהילות יהודיות. במקרים רבים שיעור ההדבקה בקהילות יהודיות נרחב יותר מאשר שיעור ההדבקה של האוכלוסייה הכללית הסובבת אותם. וזה בגלל חגיגות פורים בין היתר, ואורחות חיים שהם בימים כתיקונם דווקא ברכה, אורחות חיים קהילתיים, כן. אבל עצם ההתכנסות בבתי כנסת הייתה להם במקרה הזה של הקורונה לרועץ. ואני רוצה לומר שהדברים האלה מעלים כל מיני טענות מהציבור הכללי כלפי הציבור היהודי, זאת אומרת, תופסים אותם כיותר, כאלה שבקרבם יש יותר מחלות, והם עלולים להפיץ יותר מחלות. מה שזה הביא לנו ליטל, זה גם קריאות, במיוחד ברשת הטלגרם, לפגוע בקהילות יהודיות, ללכת ולהדביק אותם, להתעטש על עגלות בסופרמרקטים, לגעת בידיות דלתות ולהדביק קהילות יהודיות באופן נרחב יותר. זאת אומרת, יש כבר כאן קריאה לפעולה. כן, אנחנו באמת רואים על המרקע כל מיני קריקטורות שונות, אנטישמיות שונות, ולא רק זה, גם האשימו את הילדים, את היהודים בסוג של הפצת הנגיף, כדי אולי לעשות רווח כלכלי ממכירת החיסון. אמת, האשימו את היהודים, כמו שתמיד מאשימים את היהודים, ברצון שלהם, דרך הפצת הווירוס, להרחיב את ההשפעה הגלובלית שלהם. טענה שאנחנו מכירים אותה, היא מסוכנת בפני עצמה, וכשהיא נארזת מחדש לטובת וירוס הקורונה ומספקת את הצורך האנושי למצוא אשמים למצב שכולנו נמצאים בו, ונעטפת אחר כך באותה שנאה שקיימת ממילא בקרב מפיצי תיאוריות וקונספירציה, אנחנו נמצאים במצב שהוא די מדאיג. כן, קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה, תודה רבה לך על הדברים האלו, תודה. תודה לך ליטל. כן, אנחנו רוצים לעבור עכשיו לראות עוד איזושהי עדות קצרה של ניצול שואה. הנה.
הגרמנים והצבא הרומנית נכנסו לצ'רנוביץ, הם הלכו לרובע היהודי, צעקו כל הגברים החוצה. אבא שלי החליט שהוא לא יוצא והוא יתחבא. לקחו את כל הגברים לבית הקברות, שם ירו קודם ברב הראשי, דוקטור מרק, ואחר כך עמידו את הגברים בשורה וירו בכל גבר עשרי. הגברים שנשארו בחיים ניסו ללכת הביתה, הרומנים הכריזו עוצר, ובדרך הרבה נרצחו. אנחנו היינו במרתף ושמענו את הצעקות של האנשים ואת העיריות, וככה התחיל הגנום. לקחו לנו את כל התכשיטים ואת כל הכסף ואת כל התעודות זהות. ברגע נהפכנו לאנשים ללא זהות. הרפסודה הביאה אותנו לעיירה מוגילב, ואז שמו אותנו בשיירה, ואני במקרה הצלחתי לצאת רגע מהשיירה, פגשתי מכירה שאמרה שכל יום בשיירה אחרת, ואם אנחנו נלך עם השיירה הלאה, אין לנו סיכוי להישאר בחיים. ואז הצלחנו להישאר שם. במוגילב היה עונש מוות מי שיוצא מהגטו. אנשים מתו מרעב, מקור, ממגפה של טיפוס שהייתה נוראי, ובגלל הצפיפות שכבו בשורה ולא שמו לב שמישהו ביניהם מת. אנשים מתו כמו זבובים. עד היום לא הצלחתי לשכוח את הזקן לבוש בשק עם עגלה פתוחה, שעצר בכל בית ושאל אם יש מתים, וזרקו אותם שם לעגלה. להגיד לך שאני הרבה פעמים עוד חולמת, כמה שאני מזדקנת, אני חולמת הרבה יותר על מה שעבר. חלמתי להגיע ארצה, שיהיה לי סוף סוף ארץ משלי. דרך תנועת גורדוניה הכרתי את בלי, בלי היה ציוני, מאוד נלהב, הדביק אותי וישבנו בבית סוהר בגלל זה. יוסף ואני למדנו רפואה ברומניה. 8 שנים חיכינו עד שסוף סוף קיבלנו אישור לצאת מרומניה. רציתי להיות רופאה מגיל 6. עבדתי עד גיל 82 בתור רופאת עיניים. כיום אני בת 94. בלי היה אחד המייסדים של רפואת המשפחה בארץ. הבן שלי הוא גם רופא. האושר הכי גדול שלי זה הנכדים, שאני מקווה שאחד מהם יהיה גם רופא. הגרמנים והצבא הרומנית נכנסו לצ'רנוביץ, הם הלכו לרובע היהודי, צעקו כל הגברים החוצה. אבא שלי החליט שהוא לא יוצא והוא יתחבא. לקחו את כל הגברים לבית הקברות, שם ירו קודם ברב הראשי, דוקטור מרק, ואחר כך עמידו את הגברים בשורה וירו בכל גבר עשרי. הגברים שנשארו בחיים ניסו ללכת הביתה, הרומנים הכריזו עוצר, ובדרך הרבה נרצחו. אנחנו היינו במרתף ושמענו את הצעקות של האנשים ואת העיריות, וככה התחיל הגנום. לקחו לנו את כל התכשיטים ואת כל הכסף ואת כל התעודות זהות. ברגע נהפכנו לאנשים ללא זהות. הרפסודה הביאה אותנו לעיירה מוגילב, ואז שמו אותנו בשיירה, ואני במקרה הצלחתי לצאת רגע מהשיירה, פגשתי מכירה שאמרה שכל יום בשיירה אחרת, ואם אנחנו נלך עם השיירה הלאה, אין לנו סיכוי להישאר בחיים. ואז הצלחנו להישאר שם. במוגילב היה עונש מוות מי שיוצא מהגטו. אנשים מתו מרעב, מקור, ממגפה של טיפוס שהייתה נוראי, ובגלל הצפיפות.
כן, אנחנו עוד נחזור לשאר העדויות בהמשך. אנחנו ממשיכים עם העניין הבא. קהילות רבות במזרח אירופה ובפרט בפולין לא רק שנמחקו פיזית, אלא נמחקו גם הזיכרון ההיסטורי. במאות כפרים ועיירות בפולין היו קהילות זהירות שלא נודעו, ורבות אחרות שלא הותירו אחריהן שרידים או צאצאים שיזכרו או יזכירו אותן. שלום למאיר שילה, דור שני לניצולי שואה. אתה בעצם קיימת איזשהו מחקר תחת הכותרת מסע לגליציה, מחקר אחר קהילות שעבדו בשואה. בוא תסביר לנו מה זה אומר בדיוק. אני אתחיל את זה כרקע, כי זה לא פתאום נוצר. כמו שכל סיפור השואה הוא סיפור ארוך ומפורט. למעשה, אני כבר לפני יותר מ-30 שנה התחלתי לעסוק בתחום. עשיתי בעצם סוויץ' מנושא שמאוד אהבתי, זה היה טיולים לחו"ל. עשיתי קורס טיולים לחו"ל, בין הקורסים הראשונים שהיו. זה היה בזמן נפילת המסך הברזל, ומיד עשיתי סוויץ' לשינוי מסלול לנושא של יהדות מזרח אירופה. הנושא הזה היה מאוד טבעי שאני אגיע אליו, כיוון ששני הוריי יוצאי מזרח אירופה, ניצולי שואה. את המסע השורשים הראשון שלנו עשינו בשנת 86, עוד הרבה לפני ש... הנושא הזה היה מוכר וידוע, כן. והייתי גם בין המשלחות הראשונות שיצאו עם בתי ספר לפולין, אותן משלחות ראשונות, היינו בעצם הראשונים שיצאנו. לימים, אחרי הרבה מאוד שנים של הדרכה, הבנתי שצריך לשחרר א' את הנושא הזה גם למדריכים צעירים שיכנסו, וב' ראיתי... את הנושא גם הזה לא... בעצם של קהילות ש... בכלל. קהילות שנדחקו של... מהזיכרון הקולקטיבי. נכון. כן. כל הנושא של ללמוד את השואה זה ללמוד בעצם את אותם אנשים. אני אגיד את זה אחרת, היום יש לזה קונוטציה מאוד מתאימה לימינו, זה להפוך את המספרים לשמות, למהות, לאנשים שהם בעלי זהות, כי אחד הדברים בעצם שקראו לה... אנחנו רואים נקרא... באמת את הצילומים שאתה לקחת, אולי תספר לנו איפה זה, מה אנחנו רואים? זה נמצא באחד הכפרים שחיפשנו קבר אחים, מצאנו את בית הקברות, אבל לא מצאנו את קבר האחים, ואז תוך כדי נסיעה בין, בתוך יערות שם, כלומר, זיהינו... קיבלת איזושהי עדות? קיבלנו עדות, עדות מסוימת, והלכנו לחפש את זה, כן. הגענו פתאום לאיזשהו יער, ירדנו למטה, וגילינו שם קבר אחים, שכתוב שם עם סימני בטון, 364 ניצולים. לא ניצולים, אלא נרצחים. וזה מקום שהוא מוכר? כלומר, הוא מקום ש... לאותם מדריכים שואה? לא, מטיילים. רק שאנשים שמטיילים במקומות כאלה יכולים להגיע אליהם. גם פה, בית הקברות הזה של וילקה אוצי, גם כן הוא נמצא מחוץ לכפר, בתוך יער, שגם זיהינו אותו שמה. אני מנסה אולי לומר שאני עשיתי שינוי אחרי שבעצם נתבקשתי על ידי קרן לשימור מורשת יהדות פולין לגלות את הקהילות שעבדו בשואה. והנקודה בעצם באה מזה שהם באו וטענו שיש בפולין, היו בעצם בפולין 1,200 קהילות, על 700 מהם הם יודעים את, כמעט את כל הפרטים, 500 המידע מאוד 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 מינורי, קטן, לא יודעים כמעט כלום, הרבה מאוד קהילות לא ידעו עליהם לפני כן, בעיקר זה כפרים, ואחרי הרבה מאוד אחר כך עבדו, ואז שאלתי מה לעשות, הוא אומר, צא לגליציה הפולנית, ותביא לי משנה, תאסוף מידע על 200 קהילות. היום אני נמצא בעצם בהשלמה של 230 קהילות שחקרתי אותו, אני מוצאתי כבר 5 ספרים, העליתי את זה על אתר אינטרנט, ספר השישי בדרך, המחקר השישי בדרך, ובכל מסע אספתי מאות אולי סיפורים של... גילויים חדשים לגמרי, ביניהם גילויים... יש לך דוגמה לסיפור כזה? אני יכול להביא דוגמה, אני חושב שאולי זה אולי יופיע פה, אחת הדוגמאות אולי, הייתי אומר, מאוד מעניינת ומסקרנות, זה היה בג'וז'ה קרולבסקה, שזה נמצא במרכז גליציה הפולנית. אז בוא רגע נראה קודם את הקטע, ואז תסביר לנו. הנה, יש לנו אותו. So you can bring him back here? Yeah, of course. Сядайте, ему потумачить знайди же, як це ж це виявити. То є з ними. То із Вене. Добре. Thank you. Дякую. Хтось мішка? Do not sign, do not monument, nothing? Не знаю, як хтось мішка, то би тумачив. We can go and knock the door and maybe somebody leaves. Okay. So maybe somebody knows better. Hanna Stiller. Hanna Stiller. I tak, a tych dwóch mężczyzn to
Nie wiem, nie wiem. Po prostu mama też jednego nie zna. Z Woli Żarczyckiej ponoć. Tu. Proszę. Tak, i tu ekskumację prowadzili, że to powykopywali. Tu, w tym miejscu. Tak, tu, w tym miejscu. Taki był, tak, taki grób. Mama nawet kwiaty zawsze stawiała. Tak, taki grób. Grób. Tak. So you can bring him back here. וואו, מה תסביר לנו? אני אנסה טיפה לתרגם את מה שראיתם. מה שקרה בעצם, אני הגעתי לכפר הזה על מנת למצוא איזה קבר אחים שהוא היה בצומת כפרים שם. הגעתי למרכז הכפר, הביאו אותי שם לסופרמרקט מקומי. אף אחד שם לא ידע לדבר איתי אנגלית. אחרי כמה דקות הגיעה לשם מישהי שהיא בעצם תושבת הכפר לשעבר, שבאה לביקור מולדת, והיא התחילה לדבר איתנו אנגלית. היא אומרת, מה אתם מחפשים? ואז הסברתי לה שאני מחפש קבר אחים. קבר אחים? הביאו אותי בכלל למקום אחר. הם נכנסו איתנו לאוטו, לקחו אותנו כמו שרואים בתמונה, והביאו אותנו לבית של משפחת קאז'ק, קאג'ינה וסבסטיאן קאז'ק, שהיו מצל חסידי אומות העולם, הסתירו יהודים במשך כמעט שנה וחצי. בהסתרה האחרונה שלהם, בארבעה שבועות האחרונים, הם הסתירו שם שלושה יהודים, וכמובן שכתוצאה מעל שנה הגיעו לשם הגרמנים, רצחו את המצילים, והם נקברו בבית הקברות הנוצרי. ואת היהודים שהיו שם רצחו וקברו בחצר הבית, שזה סיפור שהוא בדרך כלל לא שגרתי, לא ידוע. ולימים בכלל הסיפור הזה לא היה ידוע, גם מצילי השואה האלה לא ידוע על הסיפור שלהם. מי שגילתה את הסיפור זה בעצם הבת שלהם שהסתתרה בזמן הרצח, והיא הייתה עדה לדברים האלה, היא נמלטה, ורק בשנת 2008, הסיפור הזה נחשף והיא קיבלה אות חסידי אומות העולם, הביאו אותה לזה, לפה, ליד ושם, קיבלה את האות. ב-2010 היא הלכה לעולמה. הבת שלה, שהיא הנכדה, צ'ורקה, היא מי שגר היום בבית, והיא בשנת 2012 ביקשה ממועצת הכפרים שם שיוציאו את העצמות ויביאו אותם לקבורה, והיה לזה סיפור שלם בעיתונות, יש ליקוט עצמות, הביאו אותם כנראה לאיזשהו קבר כלשהו באחד מקברי האחים. כן. אני הגעתי לשם בצורה אקראית לגמרי ולא גמרתי את הסיפור. זאת אומרת, הסיפור הזה, כי היא מדברת שם, אני מחפש שמות, לא מספרים ולא קברים אטומים שיודעים שיש שם שלושה אנשים. זה לא נותן כלום. אנחנו צריכים שמות של אנשים כדי ללמוד את להנציח לאורך הדורות את האנשים האלה שבעצם נרצחו, אבל יש להם דורות אחריהם. כן. ואז היא בשיחה שהיא מדברת איתנו, היא אומרת שכאן, אחת מהם היא זוכרת, קראו לה חנה שטילר. אני חוזר לארץ, לא הייתי רגוע, זה סיפור שלא נגמר, ואז ביד ושם התחלתי לחקור דרך דפי עד, דרך כל מיני פרטים, הגעתי לספר שכתב איזשהו מישהו מקרובי המשפחה, מענף אחר לגמרי, והוא הוסיף בסוף הספר את התיעוד של מה שראינו פה בתמונה, של והוא ציין שהיא אותה חנה שטילר וביתה שהיו הסתתרו שם, הבת נרצחה עוד קודם כי היא יצאה לנפוש אוויר, גרמנים תפסו אותה ורצחו אותה, והיא באותו יום בעצם נתגלתה ונרצחה ונקברה במקום. אבל יש כאן סיפור מאחורי העניין. אני הספיקה בארבעה שבועות שהייתה שם לכתוב ארבעה מכתבים. המכתבים האלה מתגלגלים עד לארצות הברית לאח שלה ומגיעים בסוף לארץ. ובסוף המכתבים האלה מוטמעים לתוך אותו ספר של אותו קרוב משפחה, שאני מצליח להגיע לספר הזה. אין לו תפוצה לספר, זה ספר שנמצא בספרייה שם. והמכתבים עושים את הכל, כי היא כותבת מדם ליבה את כל מה שהיא מרגישה, איך שהיא מאבדת את הבת שלה, והכל בארבעה שבועות, והמכתבים האלה בעצם זה ההנצחה הגדולה שלה. וואו. תרגמנו אותה מיידיש לעברית, זה באמת הייתה הנצחה. אחד הדברים אולי הייתי, פעולת הכותרת של המחקר הזה, גם המיקום של הקבר שלה שמצאנו את המצבה שלה נמצאת באותו קבר הכי מחוץ לכפר, אנחנו מעריכים ששם הביאו את העצמות לקבורה. וואו, ממש סגירת מעגל, ואני הייתי שמחה לשאול אותך גם קצת על הסיפור האישי שלך, כי אתה בעצם בשבילך זה סוג של פרויקט חיים, כי גם אתה דור שני לניצולי שואה, וההתעסקות הזו היא גם סוג של אולי מרפא לנפש. הזכות להביא באמת כל כך הרבה סיפורים בלתי פתורים לפעמים. כן, האמת היא שזה בעצם הייתה צוואתה של אמי. אמי נפטרה בגיל מאוד צעיר. למרות שהיא זכתה ערוב ימיה, היא נפטרה בגיל 67 והיא זכתה לשני נינים. אלו הספיקים בחיים.
ותמיד יש אחד הדברים הדי נדושים ששואלים ניצולים, נו, מה אתה מרגיש אחרי הזה? איך אני ניצחתי את היטלר בזה? המשפחה שלי. זה הניצחון שלי על היטלר, ואני חושב שזה גם כמעט בכל משפחה של ניצול השואה, זה האמירה. היום לאוריי, שכבר אינם בחיים כבר מעל 20 שנה, יש כבר 43 נינים, בהחלט מספר לא מבוטל, ואני חושב שזה חלק מהניצחון. מה שאימא שלי עסקה בעשור שנותיה האחרונות, זה, היא הייתה בין הניצולים הראשונים שהלכה לבתי ספר לספר את הסיפור שלה, ובעשור האחרון היא גם יצאה עם משלחות לפולין. זאת אומרת, היא יצאה כעדה בין המשלחות הראשונות שיצאו, ואחד המסרים היה להעביר את המסר לדורות הבאים. אז זוכר את המנטרה הזאת, להעביר את המסר לדורות הבאים. אחד הדברים שחיפשתי מיד אחרי שהיא נפטרה, זה להנציח את השם שלה, אבל להנציח למעשה את המטרה, את אותה מלאכת קודש שהיא רצתה שתמשיך. והקמתי מכון על שמה שנקרא מכון יד לזהבה, שהקיצור לזהבה זה יד לזכר הנספים בשואה, השם יקום דמם. לא בכדי, לא סתם. והמכון בעצם לקח לעצמו משימה לתעד ניצולים. אחד הדברים שעשינו עם יד ושם בשלב הראשון, זה להקים מרכזים לתיעוד ניצולים ברחבי הארץ, כי עד אז, לאותה תקופה, נדבר 1997, היה מרכז אחד לתיעוד ניצולים ביד ושם בירושלים, ואנחנו בעצם עשינו מין נפצה כזאת, שנוכל להגיע למה שיותר ניצולים בארץ, כל עוד הם צלולים ויכולים לספר את הסיפור שלהם. למשך 10 שנים בערך הצלחנו להתמיד בזה, עד שכמובן גם הניצולים הרבה מהלכו לעולמם והרבה מאוד הזדקנו, יש בעיות של זיכרון וכו', אבל הצלחנו לתעד מאות עדויות נוספות, ביד ושם בכלל הגיעו לאלפים של עדויות נוספות, כשזאת הייתה המטרה. לימים החלפתי את הנושא למחקר, כי ראיתי בזה מטרה, שאם לא נגיע לאותם קהילות ולא נתעד אותם ולא נספר אותם, לא יודע מה יקרה בעוד 10 שנים. כל כך, כל כך חשוב, בטח בדור הזה, כשהניצולים הולכים ונפטרים לצערנו, וצומח כאן דור חדש של ילדים שחווים את המציאות בעיקר דרך המסכים, וצריך להבין איך מנגישים להם את זיכרון השואה. ניתן, אני רוצה רק להוסיף עוד דבר אחד מאוד חשוב. כמה שזה נשמע 80 או 70 שנה אחורה, אנחנו מגלים כל שנה כמעט דברים חדשים שנחשפים. אני עוקב אחרי עיתונות ואתרים זרים, בעיקר בפולין, וכל פעם מתגלה איזו עדות, וזה דבר שאני אמרתי שאני חייב לספר אותו, של המסע הקרוב שאני מתכוון להגיע אליו. כן. אני הולך לפגוש פולני, שמצאתי עדות שלו באתר של הכפר שהוא גר בו, והוא מסר את העדות בסך הכל ב-11 למאי 2019, זאת אומרת פחות משנה, כמעט שנה מהיום, והוא מגלה שמה שהוא היה עד לרצח של שני יהודים בכפר שנקברו בבית הקברות הנוצרי. הכפר נקרא דוברה, והוא רואה לעצמו את הזכות לבוא כל שנה להנציח את זכרם בזה שהוא מדליק נרות במקום. וואו. ואמרתי לעצמי, אחד המטרות זה לפגוש את אותו אדם. איך אומרים, שותף לי לאותה הנצחה. זאת אומרת, אנחנו מגלים את אותן הנצחות כמעט שנה בשנה, זה לא דברים שנוכל. שנוכל אגב לחזור לטוס, אז תוכל גם להמשיך עם העבודה החשובה הזו. אגב, יש מחשבות גם לחקור אולי עוד אזורים נידחים, חוץ מפולין, לא יודעת, קוסובו, כל מיני מקומות כאלה שלא לגמרי חקרו עד העומק? יכול להיות, בהחלט. עומד על הפרק הרבה רעיונות, פנו אליי כבר. כן, טוב, יש לך עוד הרבה עבודה. מאיר שילה, תודה רבה לך. תודה לכם גם. אנחנו נצא עכשיו לעוד סרטון קצר של ניצול שואה, כמה דקות וחוזרים. זה טלאי הצהוב שלי מברגן בלזן. אמא שלי תפרה לי את זה על החזה. ב-41 הייתי בן 10-11. אנחנו היינו בקוסובו תחת כיבוש איטלקי. זה קצת גם מזלנו, כי איטלקים לא אספו יהודים. המשפחה שלי הצטרפה לפרטיזנים. אבא שלי כרופא טיפל בפצועים בכפרים אלבנים. אני הדבקתי כרוזים וגנבתי נשק. כשאיטליה נכנעה בסתיו 43, נכנסו הגרמנים, כבשו את כל האזור ולקחו אותנו לברגן בלזן. מברגן בלזן היה נורא. שכבנו בצריפים ומתנו. היה לנו טיפוס, כולם. הרבה מת, הרבה מת. בהתחלה אספו את הגביעות
ובהמשך השאיר אותם בחוץ. זה ציור שציירתי על ברגן בלזן. סחבות שהייתי לבוש. מנת לחם הלכה וקטנה, ולבסוף קיבלנו מנה בגודל של קופסת גפרורים. אחר כך גם את זה לא. אני חי בזכות אמא שלי. פיסות לחם האחרונות שקיבלנו הייתה דואגת לי. אבא נפטר מטיפוס בבית חולים כמה ימים אחרי שחרור. קברנו אותו בקבר אחים בגרמניה. אביב 45, אביב אבוד, של אנשים שהיו מספרים, של מספרים שהיה להם שם והשם נטשם. זה שיר שאבא שלי כתב לפני כמה שנים ואני הלחנתי, אבל בגלל שאבא שלי הוא אדם אופטימי, אז הוא סיים במשפט הבא. והנה באביב יש מי שחוזר, להתחיל מחדש, להחזיר לאביב ניחוח תקווה. גם אשתי זיכרונה לברכה הייתה ניצולת שואה. בנינו משפחה קטנה ומלוכדת. יש לנו שתי בנות, שני חתנים וארבע נכדים. אני הייתי עיתונאי הרבה שנים. עיתונאי כלכלי, כתב בכנסת וגם כתב בגרמניה. החלטתי שאני אחקור ואכתוב על השואה כדי שיזכרו ולא ישכחו. ושכולם ידעו על תרומת הניצולים בכל תחומי החיים. אני הייתי בין אלה שניסחו את מנשר ניצולי השואה. אחד המסרים המרכזיים של המנשר, למרות שהיינו קורבנות, לא הפכנו לשונאי אדם. אל תעשה לך מרחם מה ששנוא עליך. כן, סיפורים באמת מעוררי השראה והצלחה, התגברות על הקשיים, הכל כך, איזה תעצומות נפש צריך. נמצאת איתנו כאן נורית טורטן, מנהלת עמך ירושלים, שלום. שלום. אתם למעשה גם מקיימים פעילויות סביב יום השואה, אבל אולי לפני שנדבר על הפעילויות האלו, ספרי לי קצת על מה זה עמך, למי שלא מכיר. אוקיי. עמך היא עמותה שהוקמה לפני 33 שנה, על ידי ניצולי שואה, למען ניצולי שואה ומשפחותיהם. כשבעצם היום בעמך יש 15 סניפים שפזורים על כל הארץ, מצפון לדרום, ובמשך כל השנה אנחנו עוסקים בפעילות חברתית, טיפולית, עם ניצולי שואה. ועכשיו אתם בתקופה אפילו יותר מאתגרת, בצל מגפת הקורונה, אי אפשר ליצור קשר פיזי איתם ואי אפשר לקיים תקסים, אז איך אתם מתנהלים בתקופה הזו? אכן, לפני יותר מחודש קיבלנו הוראה לסגור את כל המועדונים. המועדוני ניצולים בעצם אחד מעמודי התווך של הפעילות של עמך, כאשר יש מועדוני ניצולים ששותפים בהם מאות אנשים, ואפילו אלפי אנשים בכל ארץ. המועדונים האלה בעצם הפכו להיות חלק מהשגרה התומכת והחברתית של הרבה מאוד ניצולים, והם פעילים במשך כמעט כל השבוע, ונאלצנו לסגור אותם על פי הוראת משרד הבריאות, מה שהיום, מה שיצר מצב שבו מאות ניצולים יושבים בביתם ולא משתתפים בפעילויות, ואנחנו באמת מנסים בכל הכוח לנסות לחבר אותם שוב, בכלל את כל פעילות עמך. פעילות היא גם פעילות טיפולית, לא רק לניצולי שואה. דרך אגב, פתחנו את שערינו לכל עמך, מה שנקרא, אבל החלק, ועברנו לטיפולים מקוונים וטיפולים טלפונים, אבל החלק הקשה הוא באמת ניצולי השואה, שהם פחות ככה עם אוריינטציה טכנולוגית, ומעטים מהם באמת מסוגלים לתפעל זומים ודומיהם. ויש ניסיון באמת לחבר אותם. אני ורכזת המועדון של עמך יצאנו אתמול לחבר אנשים. אנחנו עוברים בית בית לאנשים שיש להם סמארטפון, ומנסים לחבר אותם לזום, ממש משקיעים שעה שלמה כדי לעשות את זה, על מנת לייצר עוד פעם את המועדון בצורה הזו, משום שאין לנו שום מושג. כנראה שהאוכלוסייה הזאת תהיה האוכלוסייה בעצם האחרונה שתתאפשר לה בעצם יציאה מהבידוד. זו גם תקופה הרבה יותר קשה לניצולי השואה, כי הם, דיברנו עם אחד הניצולים, שהוא אומר לנו, זה מחזיר אותי אחורה, כי זה מזכיר לי את התקופה שהייתי צריך להסתתר בבית, בחדר, לא לצאת מפתח הדלת, וגם עכשיו אסור לי לבוא במגע עם אנשים, אני לא רואה אנשים.
כלומר, מבחינה נפשית מאוד מאוד קשה להם בתקופה הזו, אז איך באמת מצליחים לגשר על הסיטואציה המאוד מוזרה הזו? אני חושבת שעוד יותר, עוד יותר חשוב גם להבין שרוב הניצולים האלה בעצם היו ילדים בתקופת השואה. וחלק מהם גם חוו פרידות מאוד קשות וטראומות קשות, וכל פרידה ושינוי כאלה הם באמת חוויה קשה ומעוררת זיכרונות. יש גם בתקופה הזאת המון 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 טריגרים, המון, החל מתחשבי על השפה שאנחנו משתמשים בה, סגר, בידוד, ההרחקה של בעצם כל האוכלוסייה הבוגרת ובתוכן ניצולי השואה היא באמת בלתי נסבלת. היכולת הזאת, החוסר יכולת לייצר מגע היא חוויה מאוד קשה. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו באמת מנסים בכל דרך, יחד עם מערך, יש לנו מערך של מתנדבים מאוד רחב, ואנחנו מנסים בכל דרך להיות בקשר עם כל אחד מהניצולים שלנו, בין אם טלפוני, אנחנו מדברים איתם יותר, אנשים שמטופלים, אנחנו, למרות שטיפול הוא למעשה פעם בשבוע, טיפול פסיכולוגי, אנחנו מקפידים לתקשר איתם יותר במשך השבוע, על מנת שלפחות שתהיה חוויה של המשכיות, של יציבות יחסית, ותוך כדי זה שאנחנו מנסים לשמור על התקווה שבעצם אנחנו נחזור בקרוב לתפקוד רגיל ושגרתי. כל כך חשוב, ואנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את אחת מניצולות השואה שאתם גם מטפלים בה, פנינה קציר, שנולדה ב-1930 ברומניה. היא לא ידעה ילדות נורמלית ושמחה, והיא העבירה 4 שנים מחייה בגטו של דזורין, עיירה קטנה באוקראינה, שם למדה כמה חשוב להיאבק למען החיים ושרדה את התופת. פנינה קציר, שלום. שלום וברכה. כן, אז ספרי לנו מה שלומך בימים הלא פשוטים האלו, שגם מציינים את יום השואה וגם את לא יכולה לצאת מהבית. תראי, זה קשה, וזה מחזיר אותי במצבים לא נעימים, כמו לגטו קודם כל. ואחר כך יש לי טראומה על מים, היינו צריכים לחצות שידביונו. ובמשך כל השנים בי שלטתי בעצמי, כי אני עד גיל 80 באתי על השואה, אבל בלילות לא היה לכוח לשלוט. והיה איזה שהיה חוזר אליי זמן שאני טובעת, ונורא חבלי על חיי הצעירים, חלום כזה נוראי שהייתי מתעוררת ממנו במצב לא טוב. ועכשיו, החלום הזה חזר. מרוב שאנחנו, אני באתי 90, מרוב שמדברים שאנחנו בשנה הכי גדולה, אז אני חושבת, חבל לי למות עכשיו על איזה ויס שקורונה כזה כזה. מינימלי, כזבו ימית כשהרבה מחרים לא הצליחו. החלום הזה חוזר. אני רואה את עצמי איכשהו טעת, זה מין משמש כזה עם הקורונה יחד, אבל העיקר בחלום זה שוב נורא, אני נורא מתארת על חיי. אז אלה דברים שחוזרים. גם שאי אפשר לצאת, אז הגטו שהיינו סגורים וכל זה. אז ביום אני אדם מאוד אופטימי וחושבת רק טוב ומשתדלת ליהנות מרגע ולהיות עסוקה כל הזמן. ואני רוצה להגיד לכם שמה שחסר לי ביות עכשיו זה קודם כל המגע הפיזי עם המשפחה והחברים בעמך. עמך בשבילי זה את השני, ואני יום יום כמה מתלבשת ומתאפרת, צאת לעמך, יום ב8, וחוזרת בצהריים, לפעמים ב1, לפעמים ב2, וזה יום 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 יום. ויש לנו שם עולם ומלואו, עולם ומלואו, הם עושים רבות למעננו, קודם תמיכה נפשית,
כי בזכותם התחלתי לדבר קצת. אני עד 80 לא דיברתי בכלל, אילו ילדיי לא ידעו שום דבר על מה שעברתי בשואה. וואו. וחברים בטח לא. ושמה, אני כבר 16 שנה חברה באמח"א, ושמה כל שבוע פגישה עם פסיכולוגית, עם מסירות שלהם וסבלנות אינסופית, עבדו עליי כדי לפתוח קצת את הגר הזה שבחרתי בעצמי לעשות. ואני יכולה להגיד לה שאחרי שהצליחו לפתוח לי קצת, ושאני מסתכלת להוציא ולדבר על זה, הרגשתי כמו אסיר עולם שיוצא לחופשי, ממש כך. היום ברד בלי סוף, בתי ספר, בפני חיילים, שוטרים, מוסדות, כל מיני מוסדות, אפילו נגמלים מאלכוהול וסמים, ואני שמה את הדגל ההתמודדות שלי עם בעיות, והתמודדות עם התמודדות, זה מתאים גם להם. וגם כבר 4 שנים שאני מוזמנת לגרמניה, בתי ספר, לספר את סיפורים, וגילי המופלג, יש לי את הכוחות, אני מגייתם, ומופיעה בכל מקום שרק רוצים לשמוע אותי, ונוסעת לקום לקום, ומוכנה בלי סוף, גם בתוכנית הזו של זיכרון מזון, לפעמים יש 2 פגישות, אחת בבוקר, בבית ספר, ובערב, בזיכרון לסלון, סוף, ואני מוכן לעשות את זה עד יומי האחרון, כי חשוב לי מאוד שישמעו וידעו אנחנו עברנו, ולהוציא את המסקנות הנכונות מזה. אני אומרת לכולם, אל תהיו עצובים, במיוחד ילדים בספר, לא להיות עצובים בגללי, כי אני לא אדם עצוב, אני אדם שנהנה מרגע מחיי. ראיתי כל כך הרבה מוות סביבי בילדותי, אני יודעת להריח את החיים ומשתדלת ליהנות מהם. אז לא להיות עצובים, אבל כן להוציא מסקנות נכון, ולדעת כמה חשוב שיש לנו מדינה. ומה שלא יקרה, חס וחלילה, כן. נוכל להתגונן כבני אדם. כן, כל כך, כל כך חשוב, ואני רוצה באמת לשאול אותך, בימים האלו שאת מעבירה, מספרת את סיפורך בזום, באמת לדור הצעיר, מה הכי חשוב לך שיקחו איתם הלאה מהשיחות איתך? לי מה שהכי חשוב, הכי חשוב, ידעו את ערך המדינה. כי מה זה הייתה לנו מדינה, כל הקשיים, לא היו עושים לנו מה שעשו לנו. אז לא היה לנו שום ערך כבן אדם, היינו כמו זו לקיר, וכל ילד קטן יכול היה להרים יד ולהרים אבן ולהרים מקל, ואנחנו היינו חסרי אונים. וזה לא יכול לקרות כשיש לך מדינה, ברוך השם, צבא חזק, אנחנו יכולים לעמוד בפני כל סכנה. וזה נורא חשוב לי. ושלא יחפשו את האושר במקומות אחרים, מדוויחים יותר בחוץ לארץ, פה ושם, כמו עם הבדיחה עם המילקי, שם יותר זול בגרמה, חמודים, העושר, הציפור הנמצאת פה בארץ הזאת, ועם כל הקשיים שלנו, ועם כל הדברים שזקוקים לתיקון, אני רואה בנו שלנו, וזה מה שאני אומרת להם, אתם העתיד שלנו, אתם צריכים לשאוף גבוה גבוה, וכל אחת מכם יש פוטנציאל להגיע לעמדות של השפעה, ותתקנו כל דבר מה שטעון תיקון, ויש הרבה. זה המסר שלי בעיקר לילדים, לנוער, כל אדם גם בגיל הבינוני שלא ידעו את השואה, שינהגו ככה, יותר יחתים להיות לגבי מה שקורה בארץ הזאת, ולא רק בארץ הזאת, ולהתנדב, ולהתגייס, ולעבוד, ולתרום, ולדעת להקשיב לאחר.
ולתת חיוך ואהבה חינם, בלי שום חשבונות. ואז חיינו היו נראים הרבה יותר יפה, כפי שהם. ואני לא מתעוננת, אני לא מתעוננת. אני נהנה לחיים שלי. מדהים, מדהים. פנינה קציר, את פשוט אישה מעוררת השראה, ואנחנו ניקח כל מה שנוכל מהשיחה איתך. נאחל לך להמשיך לדבר כמה שרק אפשר, כי זה באמת כל כך, כל כך חשוב היום באמצעים דיגיטליים, במה שאפשר בימים האלה, ונשלח לך רק בריאות. תודה רבה לך, פנינה. תודה. תודה, תודה. תודה. וואו, אישה מעוררת השראה, באמת. כן. גדולה מהחיים, נכון. ממש. היא אומרת לדור הצעיר, אל תתלוננו, כי אני, אחרי כל מה שעברתי, אני אישה שמחה, אישה מאושרת. ואני חושבת שזה מה שחשוב לנו בעצם לומר, כי הרבה פעמים הדימוי של ניצולי שואה הוא דימוי של אנשים שבורים, ואנחנו פוגשים גם היום, כשאנחנו פוגשים את האנשים בבית, וקשה להם, קשה לכולנו, קשה להם יותר. אנחנו לצד זה פוגשים את החוסן, והרבה פעמים אני בעצמי, כשאני מדברת עם המטופלים שלי, הייתה לי שיחה עם מטופלת שהיא עודדה אותי. זאת אומרת, לא ברור לפעמים מי המטפל והמטופל. יש לפעמים, את ממש פוגשת לצד הקושי את החוסן הגדול, וזה מרשים. האמת היא, אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות. יש לנו יום שואה אחד, אבל יש לנו מועדונים כל השנה. כן. ויש ניצולים, לא אחד ולא שניים כמו פנינה, שהם עולם ומלואו. אני מזמינה אנשים לבוא למועדון, להתנדב ולפגוש את האנשים האלה, כי זאת זכות גדולה, והזכות הזאת לא תישאר לנו עוד שנים רבות. נכון. זה הזמן שלנו להעניק, אבל גם לקבל. אנחנו מקבלים המון מהמפגש עם האנשים האלה. כל כך חשוב, ואני רוצה כאן לדבר על פרויקט מקסים שעשיתם של צפירה במרפסות. אולי נראה קטע ממנו. בואו נראה את הקטע. אוקיי, עוד אין לנו את הקטע, אז אולי בואי תסבירי לנו קודם במה מדובר. אז שוב, מכיוון שהשנה לא התאפשרו לנו לעשות את הטקסים, יש לנו את הטקסים המיוחדים שהניצולים בעצמם עושים במועדונים שלהם, ויש חשיבות מאוד גדולה לטקס הזה, שהוא בעצם איזושהי נקודת ציון במהלך כל השנה הזאת, והיא מרכזת לתוכה באמת את ה... את היכולת שלהם ככה, אנחנו לא מדברים במועדון כל הזמן, כל השנה, על שואה. זאת אומרת, יש חיים מלאים ופעילות מלאה, ומשהו בתקופת הזמן הזאת, כל זאת ככה מרכזת אליה את השיחה על החוויות שלהם. והדבר הזה נמנע. ובאמצעות בעצם המועדון, אנחנו תמיד מחבקים אותם בתקופה הזאת, באמת עוטפים אותם כמה שאפשר. והדבר הזה... הוא פשוט לא מתאפשר, ושום זום, ושום שיחת טלפון, ושום צעקות מהמרפסת לא מאפשרות את הדבר הזה. ולכן חשבנו שאת הילדים, אני בכוונה אומרת את הילדים האלה שיושבים עכשיו, את האנשים שהיו ילדים בשואה ויושבים עכשיו בביתם, לא מחובקים, מחובקים מרחוק, רצינו שהרגע הזה שבו אנחנו עומדים בצפירה וסוחרים את ששת המיליונים, אנחנו רוצים גם לנצל את הרגע הזה ולהיות באמת עם כל הניצולים שיושבים עכשיו בביתם ולא יכולים לעמוד איתנו ואנחנו לא יכולים לחבק אותם. וזה מה שעשינו, וראינו באמת יש, זה מיזם שתפס בכל הארץ, זה פשוט מחמם לב. אז בואי באמת נראה עכשיו את הקטע. הנה. שאנחנו זוכרים מקרוב ומחבקים מרחוק. זוכרים מקרוב ומחבקים מרחוק. נכון. ואתם שלחתם להם את הסרטונים האלו?
מה זאת אומרת? במקרה הזה, את הענה, במקרה הזה, כן, חילק, חלק מהאנשים עשו, יצרו שלטים יפהפיים לעצמם. אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק של עמך, כן. שיש בו המון חומרים מכל הפעילות הענפה שנעשתה ועדיין נעשית במשך היום. היום אני בעצמי מגיעה עכשיו מסבב של חלוקת... לא, עניין אותי, אם עשיתם באמת את ה... אם נעמדתם מחוץ למרפסות של ניצולי שואה, או שבאופן כללי כל אחד במרפסת שלו... לא, המיזם הזה הוא מיזם ארצי, שכל אחד נעמד במרפסת שלו. קודם כל, מתוך תקווה שחיים בינינו ניצולי שואה, והם יוכלו לראות את המפגן המדהים הזה. מעבר לזה, אני גם יודעת שבלא מעט מקומות אנשים, היו יוזמות פרטיות כאלה, ואנשים שידעו שיש להם שכנים שהם ניצולי שואה, התאגדו מתחת למרפסת ביתם או סביב חצר ביתם, ועמדו איתם במהלך הצפירה, וזה מרשים. נורא, נורא חשוב, וכמו שאמרת, מי שרוצה להתנדב בעמך מוזמן לעשות את זה. יש לכם 12 סניפים, נכון? יש לנו 15 סניפים. מהצפון עד לדרום אפשר להיכנס גם לפייסבוק וגם לאתר. מצוינים שם כל מספרי הסניפים שלנו. אפשר להתקשר, יש בכל סניף רכזת מתנדבים יהודית, כי ההתנדבות היא חלק מאוד משמעותי מהפעילות בעמך. המתנדבים, הם מתנדבים לאורך השנה, יש לנו מתנדבים שמלווים ניצולים כבר שנים ארוכות, ויש לנו, יש אפשרות גם להתנדב במועדון עצמו, לקחת חלק בפעילות, ואנחנו נשמח לכל פנייה. חשוב מאוד, וחשוב, ואת יודעת, לזכור את הניצולים כל השנה, ולהיות איתם כל השנה, אחרי. ומי שיכול לבוא, להתנדב, מוזמן וצריך לעשות את זה. נורית טורטן, מנהלת עמך ירושלים, תודה רבה לך שהגעת אלינו. בבקשה, תודה לכם. אנחנו נפנה עכשיו לעוד עדות של ניצול נוסף. הנה. הגרמנים והצבא הרומנית נכנסו לצ'רנוביץ, הם הלכו לרובע היהודי, צעקו כל הגברים החוצה. אבא שלי החליט שהוא לא יוצא והוא יתחבא. לקחו את כל הגברים לבית הקברות, שם ירו קודם ברב הראשי, דוקטור מרק, ואחר כך עמידו את הגברים בשורה וירו בכל גבר עשרי. הגברים שנשארו בחיים ניסו ללכת הביתה, הרומנים הכריזו עוצר, ובדרך הרבה נרצחו. אנחנו היינו במרתף ושמענו את הצעקות של האנשים ואת העיריות, וככה התחיל הגנום. לקחו לנו את כל התכשיטים ואת כל הכסף ואת כל התעודות זהות. ברגע נהפכנו לאנשים ללא זהות. הרפסודה הביאה אותנו לעיירה מוגילף, ואז שמו אותנו בשיירה, ואני במקרה הצלחתי לצאת רגע מהשיירה, פגשתי מכירה שאמרה שכל יום בשיירה אחרת, ואם אנחנו נלך עם השיירה הלאה, אין לנו סיכוי להישאר בחיים. ואז הצלחנו להישאר שם. במוגילב היה עונש מוות מי שיוצא מהגטו. אנשים מתו מרב, מקור, ממגפה של טיפוס שהייתה נוראי, ובגלל הצפיפות שכבו בשורה ולא שמו לב שמישהו ביניהם מת. אנשים מתו כמו זבובים. עד היום לא הצלחתי לשכוח את הזקן לבוש בשק עם עגלה פתוחה שעצר בכל בית ושאל אם יש מתים, וזרקו אותם שם לעגלה. להגיד לך שאני הרבה פעמים עוד חולמת, כמה שאני מזדקנת, אני חולמת הרבה יותר על מה שעבר. חלמתי להגיע ארצה, שיהיה לי סוף סוף ארץ משלי. דרך תנועת גורדוניה הכרתי את בלי. בלי היה ציוני, מאוד נלהב, הדביק אותי וישבנו בבית סוהר בגלל זה. יוסף ואני למדנו רפואה ברומניה. 8 שנים חיכינו עד שסוף סוף קיבלנו אישור לצאת מרומניה. רציתי להיות רופאה מגיל 6,
עבדתי עד גיל 82 בתור רופאת עיניים. כיום אני בת 94. בעלי היה אחד המייסדים של רפואת המשפחה בארץ. הבן שלי הוא גם רופא. האושר הכי גדול שלי זה הנכדים, שאני מקווה שאחד מהם יהיה גם רופא. הגרמנים והצבא... כן, נאלצו לקטוע כי אותם קטעים מאוד, מאוד ארוכים, אבל זה בהחלט סיפור מעורר השראה וסגירת מעגל. ומצטרפת אלינו עכשיו שני חממה, מובילת קהילה במיזם זיכרון בסלון. שלום. אז השנה בצל הקורונה למעשה לא יכולתם לארח בבתים של אנשים ניצולי שואה. איך זה נראה? מעבירים הכל דרך הזום? נכון. הזום בהחלט פופולרי השנה. בגלל כל הסכנות הבריאותיות החלטנו שלא מוותרים על המיזם הזה, ובכל זאת עושים אותו. יש הרבה ניצולי שואה שכן קצת טכנולוגיים ויודעים להתעסק עם המחשב, אז הם עולים בזום דרך המחשב שלהם, ויש סלונים וירטואליים עם 100-250, הבוקר שמעתי על סלון עם 450 תלמידים, ואנשים שומעים את העדות, ואחר כך אפילו מצליחים לשאול שאלות, והכל עובד אחלה, גם בדיגיטלי. אז ואתמול כבר הצלחתם לערוך כמה מפגשים כאלו? כן, בדרך כלל בערב יום השואה זה השיא. היו אתמול בערך 1,000 סלונים ברחבי הארץ. בעולם גם בכלל במשך היום וגם אתמול היו המון המון סלונים. גם בגלל שזה דיגיטלי, אתה יכול להשתתף בכמה סלונים, שזה מאוד נחמד. לאו דווקא רק בערב, אני אתמול הייתי באחד, ואחריו הייתי בעוד אחד, והיום בצהריים בעוד אחד. אתה יכול לשמוע כמה עדויות. מדהים. אז באמת בואי נעבור לאחת המשפחות שאירחו השנה בזום את אירוע הזיכרון בסלון, משפחת גרינברג. שלום לרונית גרינברג. שלום, שלום, שלום לכולם. מאיפה אתם בארץ? אנחנו ממודיעין, מודיעין מכבים רעות. ואנחנו בעצם אתם למעשה כל שנה מארחים אירוע הזיכרון בסלון ביום השואה אצלכם, נכון? כבר 7 שנים מתמידים במסורת של הכנת אירועי זיכרון בסלון, גם במודיעין ובעיקר בבית, גם בבית כמארחים. כל שנה באמת באים לפה המון אנשים ומתארחים ושומעים כל מיני עדויות, אם זה ילדים, עדויות של דור ראשון בעצם של ילדים שהיו בשואה, עדויות של אנשים מאוד מבוגרים שבאמת כבוגרים היו בשואה. בשנה שעברה אירחנו דור שני, לפני שנתיים הרחנו את חבר הכנסת יאיר לפיד. אנחנו כל שנה ככה מקפידים מאוד על המסורת. והשנה נאלצתם להתאים את עצמכם למצב, אז נסי להסביר לנו פרקטית איך זה היה נראה. השנה החלטנו לעשות כמה דברים. גם השתתפנו כמובן בסלונים בזום, והזיכרון בסלון הוציאו השנה ערכה של מערכים מובנים, שבעצם כל בית יכול לעשות בתוך הבית שלו, לא בהכרח בזום או ככה לשדר את זה החוצה. סלונים אינטימיים, גם מותאמים לילדים. אנחנו בעצם בחרנו השנה לעשות פעילות שמותאמת, כמו שאת רואה, יש לי כאן את רביץ'י בת 8.5, ותמיד שיש לה גם אח תאום דניאל, שלא כל כך אוהב להצטלם, וזה הוא לא כאן. ובאמת בחרנו לעשות פעילות בתוך הבית, סביב עדותה של חנה גופרית, עם פעילות שמותאמת באמת לילדים. זה היה מאוד שונה, זה לא משהו שאנחנו רגילים, אנחנו עושים הרבה דברים בבית, אבל לא, זיכרון בסלון הפך להיות כבר קונסנזוס בבית, קונסנזוס לאומי, משהו שהוא בעצם שיתופי ופתוח. דווקא השנה עשינו ככה, התכנסנו פנימה, בחרנו לעשות את זה מאוד אינטימי. זה מה שקרה לאור הקורונה. אז אני רוצה באמת לשאול את הילדות שלך, אם הן כבר שם, איך הן חוו את העדות הזו, את העדות שהן שמעו. איך חווית את הילה? היה לי עצוב לשמוע ששמיני נשמיני נטו, ויש שם... אני אלוקת לשמוע שיש חלק של אנשים שעברו את זה, כמו סבתא שלי. אנחנו דיברנו משואה לתקומה בעצם. מה? בטח.
אני, היה לי קצת עצוב לשמוע את הסיפורים שהם חוו ואת כל הסיוטים שהם עברו. באיזשהו מקום גם ביגש אותי שהיו אנשים שניצלו מהשואה ושעוד יש אנשים שעוד חיים ושהמשיכו לחיות עליהם. וזה כן מאוד שהם מוכנים לשתף אותנו, שהסיפורים שהם עברו ולא משיכים לשתף. זה גם מאוד חשוב, רונית, כי אנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים עוד כמה שנים הם יישארו איתנו כל אותם הניצולים, וכמה חשוב להעביר את הסיפורים האלה כל עוד הם בחיים, לדור הבא, לדור של הילדים. בהחלט, זו אחת הסיבות שאנחנו מקפידים על זה כל שנה. בסופו של דבר, כולנו... כן, כן, תמשיכי את המשפט, אנחנו מקשיבים. כולנו שגרירים, היום אני בדיוק ראיתי סרטון שככה רץ בוואטסאפים וברשתות החברתיות, אני לא יודעת אם ראיתם אותו, של כתם ירוק שכתוב דור ראשון, ואז מדביקים עליו דף, כתוב דור שני, הכתם הולך ודועד עד הדור החמישי, וזה באמת מה שאנחנו צריכים, לשמור, לשמר, לזכור, באמת להעביר את זה הלאה כדי שזה לנצח לא יישכח. כל כך, כל כך חשוב, מילים חשובות. רונית גרינברג, תודה רבה לך ולכל המשפחה, תודה. תודה רבה. כן, שני, באמת מילים כל כך חשובות על החשיבות הזו, להעביר את זה לדור הבא, לזכור ולא לשכוח, ממש, ממש כך, כמו, כמו הקטם שדואג, כמו שאמרה רונית. נכון. בסוף אנחנו צריכים לזכור, כמו שאת אומרת, שלאורך השנים, לצערנו, הם כבר לא יהיו איתנו, ואי אפשר לתלות את הזיכרון הזה רק בנוכחות הפיזית שלהם. זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות בזיכרון בסלון. לקרוא לבני הדור השני, הדור השלישי, להמשיך לספר את הסיפורים של המשפחות האלו, דברים שאסור שנשכח אותם. וככה בעצם להמשיך לשמור את הזיכרון חי ואקטיבי. יש לכם בעצם מאגר של ניצולים שאתם משתמשים בהם בכל שנה, או שאתם מנסים גם להגיע לאנשים חדשים שאולי פחות אוהבים לספר את הסיפור, פחות מדברים, פחות נפתחים? בדיוק. אנחנו בקשר עם המון ארגונים, גם עם עמך, שהיו פה לפניי, וגם עם העיריות השונות, עם המון מתנדבים, מנסים להגיע לכמה שיותר אנשים חדשים. יש הרבה אנשי עדות, ניצולי שואה, שהפעם הראשונה שהם מספרים את הסיפור שלהם בעצם, זה קורה אצלנו בסלון. זאת הפעם הראשונה שהם נפתחים וממש מספרים את הסיפור, ולפעמים מגיעים בני משפחה שאף פעם לא שמעו את הסיפור והם בשוק טוטלי. אז אנחנו מנסים להגיע לכמה שיותר אנשים וואו. שכולם ישמעו ויספרו ויזכרו. יש כאלה גם שלא מסרו עדות בכלל ליד ושם, שלא נפתחו גם בעדות? יש כאלה, כן. ואז פתאום משהו נפרץ אצלם והם מתחילים לספר ולשפוך את הכל בשנים האחרונות שלהם. יש מישהו שגם עובד איתם על הסיפור עצמו, על איך להעביר את המסר שהם רוצים להעביר, איך לספר את הסיפור בלי שהוא, את יודעת, לפעמים סיפור כזה נורא נורא קשה לספר סיפור חיים בשעה או בחצי שעה, זה נורא נורא קשה. בשנים האחרונות האמת השקענו בזה הרבה מאמץ, לעשות הכנה גם לאנשי העדות עצמם. הם מאוד מתרגשים, גם שוב יש כאלו שזו הפעם הראשונה שלהם, וכמו שאת אומרת, זה נורא קשה לספר את סיפור החיים ברצף. אז אנחנו עובדים גם איתם ועושים גם להם הכנה. כדי שהם באמת יוכלו לספר ולהעביר את המסר שהם רוצים להעביר. כן, כל כך, כל כך חשוב. שני חממה, תמשיכו עם הפעילות הברוכה הזו של זיכרון בסלון. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לכם. אנחנו נעבור עכשיו לראות עוד קטע קצר, עוד עדות של ניצול שואה, ממש 3 דקות, ואנחנו חוזרים כאן לאולפן. הנה. זה טלאי הצהוב שלי מברגן בלזן. אמא שלי תפרה לי את זה על החזה. ב-41 הייתי בן 10-11. אנחנו היינו בקוסובו תחת כיבוש איטלקי. זה קצת גם מזלנו, כי איטלקים לא אספו יהודים. המשפחה שלי הצטרפה לפרטיזנים. אבא שלי כרופא טיפל בפצועים בכפרים אלבנים. אני הדבקתי כרוזים וגנבתי נשק. כשאיטליה נקנעה בסתיו 43, נכנסו הגרמנים, כבשו את כל האזור ולקחו אותנו לברגן בלזן. מברגן בלזן היה נורא. שכבנו בצריפים ומתנו. היה לנו טיפוס, כולם. הרבה מתו, הרבה מתו. בהתחלה אספו את הגוויות ובהמשך השאירו אותם בחוץ.
זה ציור שציירתי על ברגן בלזן. סחבות שהייתי לבוש. מנת לחם הלכה וקטנה, ולבסוף קיבלנו מנה בגודל של קופסת גפרורים. אחר כך גם את זה לא. אני חי בזכות אמא שלי. פיסות לחם האחרונות שקיבלנו הייתה דואגת לי. אבא נפטר מטיפוס בבית חולים כמה ימים אחרי שחרור. קברנו אותו בקבר אחים בגרמניה. אביב 45, אביב אבוד, של אנשים שהיו מספרים, של מספרים שהיה להם שם והשם נטשם. זה שיר שאבא שלי כתב לפני כמה שנים ואני הלחנתי, אבל בגלל שאבא שלי הוא אדם אופטימי, אז הוא סיים במשפט הבא. והנה באביב יש מי שחוזר, להתחיל מחדש, להחזיר לאביב ניחוח תקווה. גם אשתי, זיכרונה לברכה, הייתה ניצולת שואה. בנינו משפחה קטנה ומלוכדת. יש לנו שתי בנות, שני חתנים וארבע נכדים. אני הייתי עיתונאי הרבה שנים. עיתונאי כלכלי, כתב בכנסת וגם כתב בגרמניה. החלטתי שאני אחקור ואכתוב על השואה כדי שיזכרו ולא ישכחו. ושכולם ידעו על תרומת הניצולים בכל תחומי החיים. אני הייתי בין אלה שניסחו את מנשר ניצולי השואה. אחד המסרים המרכזיים של המנשר, למרות שהיינו קורבנות, לא הפכנו לשונאי אדם. אל תעשה לך מרחם פה ששנו עליך. כן, אנחנו ממשיכים, ואנחנו עכשיו עם פרויקט צילום מיוחד, Humans of the Holocaust, פרויקט שבא לספר את סיפורם של שורדי השואה בצורה אחרת, להנגיש לדור הצעיר את השואה ולגרום להם להתעניין בה מחדש. שלום לארז קגנוביץ', צלם ויוצר הפרויקט. שלום רב איתן. ספר לנו בעצם מה הפרויקט הזה למעשה. טוב, את Humans of the Holocaust אני בעצם יצרתי לפני יותר משנה. יצא לי לראות סקר של ועדת התביעות בארצות הברית, באחד הביקורים שלי שם, והנתונים של הסקר היו די מדהימים. הם הראו שיותר מ-66% מהמילניאלס, מהדור הצעיר בארצות הברית, מעולם לא שמע על אושוויץ, ו-50% לא יכלו לציין שם אחד של מחנה ריכוז או גטו. עכשיו, הנתונים האלה הם באמת באמת מטרידים. עכשיו, אם אנחנו לוקחים בחשבון גם את העובדה שבשנה שעברה, ב-2019, היו יותר מ-2,000 תקיפות אנטישמיות רק ברחבי ארצות הברית. אנחנו מדברים על הפיגוע, על הפיגוע האנטישמי שהיה בבית הכנסת בפיטסבורג. אנחנו מדברים על האירוע בסן דיאגו. אנחנו מבינים שיש פה עלייה מאוד מאוד משמעותית בכל מה שנוגע לאנטישמיות. סקר של ה-ADL, לצורך העניין, בשנה שעברה ציין שיותר משליש מהיהודים ברחבי ארצות הברית מפחדים ללכת ברחוב עם סממנים יהודיים. אז ברגע שאתה משלב בעצם את העלייה באנטישמיות ואת הבורות הגדולה בקרב הדור הצעיר, אתה מבין שיש פה בעצם בעיה מאוד מאוד גדולה שחייבים להתייחס אליה. כן, אז איך בחרת לעשות את זה? תנסה להסביר לנו מה זו התערוכה הזו בעצם. אז בדיוק, בניסיון שלי מפרויקטים קודמים שעשיתי בחומש שנוגע לתל אביב ולישראל, אני גיליתי שברגע שאתה מביא את הסיפור האנושי, ברגע שאתה מראה סיפור שהוא טיפה בזווית אחרת, אתה יכול לגרום לאנשים בעצם להתחבר לסיפור. עכשיו, ברגע שאנחנו מדברים בעצם, את יודעת, על הנושא של השואה, זה נושא שהוא מאוד מאוד קודר, הוא מאוד אפל, מאוד מאוד קשה להתחבר למספר של 6 מיליון. והרעיון שעלה לי היה בעצם ליצור תערוכה מיוחדת, אבל תערוכה השונה, שבעצם תספר את הסיפור האנושי מאחורי אותו מספר באמת מטורף של 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה, וזו תערוכה אחרת, זו תערוכה שהיא תערוכה אופטימית, זו תערוכה עם סיפור שבעצם, אני יכול להגיד שזה בעצם מסרים שהם גלובליים. אני אתן לך סתם דוגמה, למשל, דוגו לייטנר, ניצול שואה ששרד את אושוויץ, ותוך כדי השיחה בינינו, שניסינו לחשוב איך אנחנו בעצם בונים את הפריים, הוא סיפר לי איך בעצם חוש הומור גרם לו בעצם לשרוד את השואה. ובמהלך השיחה בינינו הוא הציע שהוא יצטלם עם בלון בצורה של טלאי צהוב. ננסה לשאול, אולי גם יש לנו חלק מהצילומים שלך, אני מקווה שיש לנו, אולי נראה אותם. בדיוק, אם תוכלו להראות אותם זה יהיה נהדר, אז במהלך הצילומים את פשוט רואה את דוגו לייטנר, את אותו ניצול שואה, שהוא פשוט מחבק את הבלון בצורה של טלאי צהוב, זו תמונה שהיא כל כך אופטימית, זו תמונה עם מסר כל כך חזק, והמסר של דוגו היה זה שלא משנה מה קורה לך בחיים, אם אתה רק תדע להשתמש בחוש הומור שלך, אתה בעצם תוכל להתגבר על כל הקשיים שקורים לך בחיים. עכשיו, זה מסר שהוא, אתה לא חייב להיות יהודי
כדי להתחבר למסר הזה. אתה, זה משהו שכל אחד, בכל מקום בעולם, יכול להבין אותו. ניצולת שואה נוספת שצילמתי, קוראים לה אלילה ג'בארין, שבכלל יש לה סיפור שהוא באמת סיפור מדהים. היא נולדה במחנה ריכוז ביוגוסלביה, והיא עלתה לארץ, ובמהלך השנים היא תסלמה, והיא גר היום באום אל-פחם. ואני זוכר ששנה שעברה שבאתי לצלם אותה באום אל-פחם, זה היה בעצם בערב יום השואה, התחלנו לדבר בעצם על שנאה עיוורת. והיא דיברה על זה שלפני 80 שנה ניסו להרוג אותה בגלל שהיא הייתה יהודיה. והיום היא מרגישה שיש אנשים שהיו שמחים להרוג אותה בגלל שהיא מוסלמית. ודיברנו כן. על מה שקרה בפיטסבורג, ודיברנו על מה שקרה בעצם בקרייסטצ'רץ' בניו זילנד. היא בעצם באה ואומרת ששנאה עיוורת לא מבדילה בין יהודים לבין מוסלמים לבין נוצרים. זה לא משנה, ברגע שאנשים שונאים, זה פשוט פוגע בכל החברה. זה לא משנה מה הדת שלך. והמסר של התערוכה הוא מסר מאוד אופטימי, הוא מאוד נוגע באנשים. והתגובות שקיבלתי מהאנשים הן באמת תגובות מדהימות, כי תחשבי על זה לצורך העניין, בן אדם שגר בלקסינגטון, כן. אולי רק במשפט, כי אנחנו חייבים לסיים לצערי את השעה הזו, אז אולי רק במשפט שלך לסיכום. אני יכול להגיד לך שבסופו של דבר זה האחריות שלנו, ואני בתור נכד לניצול שואה, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב לי, ואם אנחנו לא נגרום לדור הצעיר, לאותם young millennials, לאותם 66% שמעולם לא שמעו על אושוויץ, לאותם 50% שלא יכולו לציין שם אחד של גטו מחנה ריכוז, ללמוד על השואה, וללמוד את הלקחים של השואה, אנחנו, את יודעת, אנחנו עלולים, לצערנו, עלולים לחזור על הטעויות ההיסטוריות. כל כך חשוב ובאמת פרויקט מקסים ודרך יצירתית להביא את הדבר הזה לדור הצעיר. ארז קגנוביץ', תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לכל האורחים והאורחות שליוו אותנו במשדר הזה, גם כאן באולפן וגם ברעיונות מרחוק. המשיכו להנציח את זכר השואה בכל דרך וגם בימים מאתגרים כאלו. מיד אחרינו, עודד מנשה, להתראות.